הרגו את הכפר שלו והרגו את בני משפחתו מול העיניים על לא פליט יפו זה גירוש ונווה שאנן זה גירוש אלפים הפגינו בכיכר רבין תחת הסיסמה נגד הגירוש ובעד דרום תל אביב יצאנו לבדוק אם ובאיזה אופן המאבק נגד הגירוש והמאבק נגד ההזנחה בדרום תל אביב מחזקים אחד את השני. אני לפני שהתחיל המאבק נגד הגירוש לא הייתי מודע לבעיות שיש באמת בדרום תל אביב. באמת עלה לי את המודעות שיש דיכוי שהוא לאורך שנים של השכונות. מה שמבליטים בדרך כלל זה שזה בגלל הפליטים יש מצוקה. ופתאום שאנשים משם מדברים על זה שהזנחה היא של שנים. זה פותח עיניים. כן, כן. אני לא ידעתי שמגרשים אנשים מהבתים. לא חושבת שהציבור היה מודע. הציבור השבע לא היה מספיק מודע. המדינה הזניחה, העירייה הזניחה. אנחנו כתושבים, רחוק מהעין, רחוק מהלב, לא כל כך מסתכלים. יעצרו את הגירוש, ולנו שיתנו עזרה גם. אנחנו הוותיקים גם כן. אני גרה בדירה בדמי מפתח. אף פעם לא היה דירה, לא להורים, לא לי, לא לבן, ולא יהיה לנכדים. הפגנה בלווינסקי, נגיד, אמרת את זה לפני איזה 20,000 בני אדם. את מרגישה שזה מסר שיותר... נראה לי שהקשיבו לי. אולי לפני כן לא כל כך הם היו מודעים בדיוק מה ומה, אבל ברגע שאני חוזרת ואומרת את זה כל פעם, כנראה שאנשים מבינים שיש בעיה. אחרי שהגירוש ייעצר, המאבק נגמר מבחינתך? לא, אני צריך להמשיך. למה פה, באזור של כיכר רבין וכל צפון תל אביב וכל סבבה, אבל אתה הולך כמה קילומטרים הצידה ואתה רואה שבאמת לא שמים שם מספיק כסף. בעיניי לפחות, למנוע את הגירוש ולהתמקד מבקשי המקלט כרגע, זה הדבר היחיד שאני רואה. יכול להיות שבתת מודע, בנגזרות, יש גם השפעה של סוגיה של תושבי דרום תל אביב, ג'נטריפיקציה, תחנה המרכזית ויד יד יד. בעיניי זה משני וכרגע לא רלוונטי גם. המאבק הוא מאבק למען זכויות תושבות ותושבי דרום תל אביב ובאותה נשימה למען זכויות מבקשי המקלט. המחאה של תושבי דרום תל אביב שעומדים בסולידריות עם מבקשי המקלט נשמעת היום כפי שלא נשמעה מעולם. ניתן לקוות כי ההירתמות הגדולה למאבק נגד הגירוש תימשך גם אחרי שהוא ייעצר. למען שיקום אמיתי של דרום תל אביב. שני מאבקים מתחזקים ביחד.